הסרטון לא נועד לפגוע, אלא אם כן אמא שלך היא אמא שלך. שלום, אני אבא קריב. אני מצלם סרטונים מטרידים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב מפגר. וואי, אני מרעב. מזל שקנית לי את זה. אז בוא נאכל את זה. היו לי בעיות עם ההורים. אני מפגר. אני לא נשוי. נראה לי שמישהי תרצה אותי. אבא קריב והקו הירוק מפגרים. הסרטון לא נועד לפגוע.